ואולי גם את ליאנה כמתנת פיוס. אנחנו פגשנו אותה בהשקת מוצר חדש, בתל בלן הצליחה לפלס את דרכה בין המוני המעריצים, רק חשוב לציין שלאף אחד מהצדדים לא נגרם נזק. עכשיו זה הייסקול פסטיגל. הפסטיגל כבר מאחורינו, אבל בשביל המעריצות של ליאנה תידר, אין דבר כזה יותר מדי ליאנה, הן יבואו לא משנה מה. באתי לפגוש את ליאנה. מעריצה אותה? כן. פעם ראשונה שתפגשי אותה? כן. מה תגידי לה? אולי דעת. הפעם הסיבה למפגש היא קמפיין למוצר חדש של קרליין, שליאנה היה פרזנטורית שלו. שמפגש מעריצים שלישי כבר של כל הבנות שממש שותפות לקמפיין הזה. מפגש עם הקהל, מדברים, שואלים שאלות. זהו. אז כיאה למעמדיה ככוכבת הילדים הכי גדולה בארץ, ליאנה כבר מתורגלת, אבל זה לא אומר שהיא לא מובכת. הנה אנחנו כאן, מלאים בלונים ורודים, בתמונות שלי, בכל מקום. מגלומנים מצדך, מה קרה לך? שמת עצמך בכל מקום. כן, אני שוקלת לשים את זה גם בבית. אין לך כזה מראה שלך מלמעלה ותמונות? מראה יש, אבל אני כדי מראה, אני צריכה לקום ולעמוד מול המראה, אני צריכה גם משהו שכשאני יושבת בשפה, אני אוכל לצפות בעצמי דרך הסלון. מה עם כזה בובה שלך בתלת מימד, קרטון קשיח? מעלה רעיון מעניין ואני אקח אותו ברצינות. איך אז היית בתור נערה? עם פלטה בשיניים, עם שיער שהייתי מצמידה כזה, כזה ככה, עם ג'ל, ומשאירה כזה אחד פה. ומכנסי שלושת רבי, חצ'קונים. לא מראה נחמד, איכשהו אין תמונות, אין תיעוד מהתקופה הזאת בחיים שלי. יכול להיות שאפילו לא צולם. משהו באינטואיציה הנשית שלי כבר, אז אמר, לא צריך לתעד את התקופה הזאת, היא תעבור פשוט. יש כאן שומר מאוד מאוד קשוח שמשגיח עליך, זה בגלל שהמעריצות עוד שנייה הולכות לאות עלייך? אני חושבת שזה פה מטעם האירוע, אני לא בא עם דרישות כאלה. פשוט ראיתי כמה אירועים של גליס נגיד, וראיתי אותך עם שכפץ. כן, הפעם אני באתי בלי. המעריצות בהחלט הגיעו בהמוניהן, אבל הן לא נראו כל כך מסוכנות. מה את כל כך אוהבת אצל ליאנה דווקא? הכל היא, אני רואה שהיא בן המדהים. אני אוהבת אותך. היא כאילו גורמת לילדים להתנהג אחרת, הכוח שלה, שהיא מנצלת אותו לטובה. כמה פעמים יצא לך בשנה האחרונה להחליף את מספר הטלפון? האמת שלא החלפתי עליהם. בכלל? סליחה בשבילך על זה אחות. כן, אני פשוט משחררת. הטלפון שלי תמיד על שקט, ואני פשוט... לא עונה לאף אחד, גם לא להורים. כן, אני בדרך כלל מסננת את כולם ואז חוזרת. אז בינתיים ליאנה חוגגת עם הבנות, אבל איפה היא תהיה בעוד 5 שנים? שיו, שמחה ומאושרת. לא יודעת, עוד שאני לא יודעת. אולי פה, אולי לא פה. כן, יש מחשבות על חול? אולי עוד 5 שנים, זה עוד הרבה זמן. אולי.